כי הגדול, ההורה, מוזר לבנו הקטן. אם הילד חלילה חוטא, זה לא האבון של הילד, זה האבון של האבא. זה האבון של האבא. כי הוא לא מבין כלום הילד, ועליך מותר לחנך אותו. ילד, התורה לא מצווה ילדים, התורה מדברת איש-איש, כמרה אומרת איש, ולא קטן. כשאנחנו לא מדבר על קטנים. קטן, אין לו דעת. חרש, שוטה וקטן, אין בהם דעת, אין מי לדבר. לא שייך, קטן, אין לו מצווה שום דבר. אתה ההורה מצווה לחנך את השתיל הרך הזה שיגדל ישר. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לי אסור ממנה. אם תיקח עץ שהוא קטן, יתעקם, שים לידו מקל קטן, לא צריך יותר מדי, שיהיה ישר. אני אתחכה שיגדל הגזע ויהיה עקום, גם פיגום לא יעזור. זהו, זה כבר גדל עקום. צריכים לזכור, שנפש הילד, איך קורא לה התנא באבות? הלומד ילד למה הוא דומה, לדיוק כתובה על נייר חדש. מה זה אומר? הילד הזה, המוח שלו, אין לו דעות קדומות, אין לו כלום. הוא כחומר ביד, יותר כמו פלסטלינה. איך שתעצב אותו, זה מה שהוא יראה. אתה אחראי עליו. זאת אומרת שאם חליל הילד הזה גודל לא טוב, אחראי אותו עליך, בן אדם. תחשוב, טוב, טוב, בכל פעולה שאתה עושה כדי להביא את הילד הזה לדרך הישר. כדי שלילד הזה יהיה מחונך, יהיה לו מידות טובות, יהיה לו דרך ארץ, יהיה לו אהבת הבריות, יהיה לו אהבת תורה, יהיה לו אהבת המקום, יהיה לו שנאת הרע. לא מספיק לאהוב את הטוב, אוהבי השם שנאו רע. לא ישנא בני האדם, חלילה. ישנא את הרע שבאדם, לא את האדם עצמו, לא אין פסילה באדם. אני שונא את הרע שבך. אותך אני לא פוסל. שהילד יגדל מהעוצב נכון, וואו. נוצר תהנה יאכל פריה, מי בסוף ייהנה ממנו? אתה בתהנה ממנו, תראה ממנו נחת. בעולם הזה, ובעולם הבא, ובעיקר בעולם הבא, ברע המזכה הבא. מי בעולם הבא יעלה אותך הכי גבוה למעלה? הכי גבוה בעולם. אין יותר מבן. ברע המזכה הבא. ברע קרעה דאבו נינו. הילד הוא הרגליים של האבא שלו לעולם הבא. מה זה רגליים? למה קוראים לו רגליים? אז אמרנו, רגליים דווקא. למה? כי כמו שהרגליים מצעידות את האדם בעולם הזה, כך למעלה, בית הוא עומד, הוא לא יכול לעשות מצוות. הבן שלו קיים, הבן שלו עושה מצוות, הוא מצעיד אותו למעלה, עוד ועוד מעלה אותו למעלה. הוא עושה מצוות, והאבא כאילו הוא עושה את המצוות הללו.